נאומו של יוסף עטאונה, אני מרגישה שאני לא יכולה לשתוק. עומד פה חבר כנסת ערבי-ישראלי וטוען שלא יש עמדה מוסרית וערכית אחרת, ואני תוהה מהי העמדה המוסרית הערכית שלו, מה היא כוללת בדיוק. החוסר רצון להכיר במציאות, החוסר רצון לומר את האמת אחת ולתמיד, והנה האמת, להוציא את תומכי הנאצים בתוך עזה ולהפריד בין חמאס לבין חפים מפשע, זה לא כמו להוציא כדור מתוך כוס, זה כמו להוציא צמר גפן מתוך קוץ. זה פשוט ניכר לכל עין. הנשים שזרזו את רגליהן באותן במטבח כי הם שמעו שיש גופה של אישה עם רגליים שבורות מרוב שאנסו אותה, אז הם לא יכלו להתאפק וטסו במדרגות כדי לרדת לרחוב ולחלק ממתקים על זה שתינוקות נרצחו ונשרפו בעודם חיים. הם חפים מפשע? בית הדפוס שכותב לתלמידים בבתי הספר בעזה איך לחשב את החוק הראשון של ניוטון, המרחק בין גוף של יהודי לבין רוגטקה, ככה הם לומדים פיזיקה. בתי הספר שעכשיו אנחנו רואים היום, צהל מציא עדויות, בתי ספר עם נשק, בתי ספר שמחנכים לרצח, לבורות, להסתה, לשנאה, לתאוות עולם הזה בעולם הבא, כמו 72 בתולות, איזה נחותות רוחנית יש פה. הם חפים מפשע? מה יהיה עם הילד המתוק היום בעזה בן השש, שהוא באמת חף מפשע? מה הוא יגדל להיות עוד 10 שנים? איך בדיוק מוציאים את החמאס מתושבי עזה? יושבים פה חברי כנסת ישראלים, ערבים, שתומכים בזה שהעם הפלסטיני, או איך שלא קוראים להם, בעזה, ימשיכו להיות עניים, ימשיכו לשרת את איראן. אני פרסייה, אני יודעת מה האיראנים חושבים על הערבים. האיראנים חושבים שהערבים הם עם נחות, הם קוראים להם עכברושים. תראו לי איראני אחד שמתפוצץ. תראו לי אמא פרסייה אחת ששלחה את הילד שלה למות ולהתאבד. לא, לא, לא. יש להם את המוסתים, את העכברושים, ככה הם קוראים להם. בעזה ופה יושבים חברי כנסת ומדברים על מוסריות ועל ליברליות ועל ערכים. איזה ערכים? אתם אלה שדואגים שבסופו של דבר האחים שלכם בעזה יחיו בגיהנום בלתי נפסק. למה אתם תומכים בזה? ועוד מילה אחת. דין חמאס כדין עזה ודין עזה כדין יהודה ושומרון. אין שום הבדל, כולנו יודעים שאין בחירות היום ברשות הפלסטינית, כי אם היו, אז חמאס היו עולים. די להעמיד פנים, הקץ לנשף המסכות. יושבים פה חברי כנסת, בכנסת ישראל, משפט אחרון, ותומכים בהמשך הגישה האסלאמו-נאצית. זאת האמת, וזה חייב להיפסק. תודה רבה.